הפסקה הראשונה שנעסוק בה היום קשורה עם פירושו של איש החוכמה בסדרה של פסוקים שאני רוצה תחילה לקרוא אותם ולעמוד על נקודה מסוימת שבעקבותיה נראה דברי איש החוכמה. בפרשת אמור נאמר, וידבר אדוני אל משה לאמור, שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישל אדוני. ושור עושה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. ויש פה עוד מצווה שפחות קריטית לעניין שלנו, ואז כתוב, ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם אני אדוני, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני אדוני מקדישכם, המוציא אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני. עד כאן הפסוקים האלה. על בסיסת הפסוקים האלה יש פה, הפסוקים מתחילים לדבר על איסור הקרבה לפני היום השמיני, כן? שור או כסף או עז כי יוולד והיה שבעת ימים תחת אמו, ביום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישה להשם. אחר כך איסור אותו ואת בנו, שאסור לשחוט אותם ביום אחד, ויש עוד דין שקיץ בחוז והחתודה, ביום האוכל, אותו טרמינת בוקר וכו', ואז יש פה איזה, ושמרתם מצוותיי, ועשיתם אותם, ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ולא כל כך ברור מה הקשר בין דין היום השמיני והלאה, דין אותו ואת בנו, לאיזה קידוש השם, ונקדשתי בתוך בני ישראל, מה כל זה עושה עם קידוש השם. זה פחות או יותר הרקע לדברי המשך חוכמה. ואומר המשך חוכמה, הכוונה, דידוע שענייני עבודה זרה היה להיענות להצורות המשפיעים לפי דמיונם, במסירות נפשם, ובשריפת בניהם ובנותיהם, ובהתגודדות ובשריטה, הכלל להרבות, סליחה, הכלל להרבות אכזריות ונקימה בנפש האדם. וכמו שאמר הנביא, זבחי אדם, עגלים יישקו. עד שהאיר הקדוש ברוך הוא באור תורתו אשר ציווה מצוות לישראל לתועליותם ולשלמות המציאות, לא לשלמותו, כי אם צדקת מה תיתן לו? ולבושו צדקה הוא נתן ביסורי תורתו חמלה וחנינה על נפש האדם בלי הפוגה ובמחלוקות שונות. טוב, בוא נסביר מה הוא בעצם אומר כאן. אומר המשך חוכמה, יש הבדל גדול בין עבודה זרה לעבודת השם. הוא פותח פה בפסקה שבפנינו באמת באיזה אידאה גדולה, רעיון גדול שהוא מזכיר, שבעבודה זרה ככל ש התביעה או הדרישה מן האדם גדולה יותר, ככל שהאדם סובל יותר, הוא מוכן לסבול יותר, הוא מוכן למסור את עצמו ולהקריב למולך ולעשות כל הדברים הכי אכזריים, הכי קשים, הכי הזויים אם תרצו, כן? אז זה מראה שהוא יותר רציני, הוא יותר, נקרא לו פרום בעבודה זרה. וזאת המגמה, שענייני עבודה זרה היה לענות לצורות המשפיעים לפי דמיונם, כבכל האליל לפי דמיונם, כן, מה שהוא רוצה, זה להראות כמה שיותר מסירות נפש. ככל שאתה עושה את הדברים הכי חמורים, שריפת בניהם, בנותיהם, התגודדות, שריטה וכו', להרבות אכזריות ונקימה בנפש האדם, ככל שהאדם מתאכזר אל עצמו יותר, כן, כך הוא מראה עד כמה האל חשוב בעיניו. אותה עבודה זרה שלו, כמה היא חשובה בעיניו, והוא מוכן לסבול כל סבל בשביל זה. וכמו שאמר הנביא,
זובחי אדם עגלים ישקול. רש"י שם אומר, לומדי המולך אומרים לישראל, מי שזובח את בנו לעקום, כדאי הוא להיות נושק העגל, שהרי דורון חביב יקריב לו. אז אדם שמקריב את בנו, הוא כדאי לו להיות נושק לעגל, הוא הכי קרוב לעגל, הכי קרוב לעבודה זרה, כי הוא מוכן להקריב בשבילו את בנו. אבל הקדוש ברוך הוא העיר באור תורתו. כמובן, כשאדם עובד את השם, אדם לא נותן שום דבר לקדוש ברוך הוא, כידוע. אם צדקת, מה תיתן? או הפסוק בדברים, פרק ו' פסוק י"ח, אומר הפסוק בדברים, לא ו' י"ח, אלא ו' כ"ד, ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את אדוני אלוהינו לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כיום הזה. מצוות השם שניתנו לנו זה ליראה את השם אלוקינו לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כיום הזה. בעבודת השם המוקד הוא האדם, המוקד הוא טובתו של האדם, המוקד הוא חייו של האדם. אתה לא נותן שום דבר לקדוש ברוך הוא, יצא הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך, בכל מה שלא תעשה, הוא לא זקוק לכל. וזה מה שאומר, עד שאיר הקדוש ברוך הוא באור תורתו, אשר ציווה מצוות לישראל לתועליותם ולשלמות המציאות, לא לשלמותו. כי אם צדקת, מה תיתן לו? ולבושו צדקה. הוא נתן ביסורי תורתו חמלה וחנינה על נפש האדם בלי הפוגה ובמחלוקות שונות. פירוש הדברים, כיוון שהמוקד של העבודה משתנה. אם אתה עושה למען הזולת, דהיינו בעבודה זרה, כשאתה עושה למען האלי, למען העגל, למען איקס, למען וואי, אז אדרבה, ככל שאתה פוגע בעצמך יותר, ככל שאתה משתדל יותר, ככל שאתה עושה יותר, כן? אז אתה מגלה שמה? כיוון שהמוקד הוא העבודה זרה. אז אתה בעצם מבטל את כל קיומך, את כל הוויתך, בכלל לא מעניין מה אתה רוצה, כן? אלא כל מה שיש, הכל זה, הכל בשביל היליד. פוקוס שונה לגמרי בעבודת השם. אומנם אתה צריך לעבוד את השם, אבל בשביל מה אתה עובד את השם? מהו מרכז עבודת השם? מרכז עבודת השם הוא תיקון האדם, תיקון העולם. אז אי אפשר לבנות על תיקון האדם, תיקון העולם, באכזריות אין קץ. אלא אדרבה, לבושו צדקה, הוא נתן ביסורי תורתו חמלה, חנינה, על נפש האדם, בלי הפוגה. דווקא המוקד של עבודת השם הוא לבנות את האדם כאדם עם חמלה וחנינה. ובמחלקות שונות, דהיינו במחלקות שונות, בתחומים שונים, ועכשיו הוא הולך לפרט לנו, בתחומים רבים של עשייה. יש מארג אדיר של מצוות, שאותו יבוא משך החוכמה כאן ויתאר, שכל כולו נועד ליצור את הרעיון הזה של החמלה, של החנינה, של החסד, של הרחמים. בואו נראה את הדוגמאות. הכהן מצווה לקדושו, הלוי לסמכו, הישראלי לחוננו בהונו, ובעל ימכר לעבד. ואם ימכר באופנים שונים, אז לא תרדה בו בפרח. הגר תושב להחיותו, עבד כנעני שלא לביישו, הבהמה שלא לצערה, ואם נאכל בשרה, לא נאכל בלי חמלה, רק באופנים שונים, אשר ממעטים צערה רק כצער המוות, אשר מזה לא להתנצל, ולא נדוש בחסימה, ושביתה לעבד ובהמה, ופיקוח נפש דוחה כל התורה. הקיצור,
כל התורה ומצוותיה מורים. חמלה, חנינה, חסד, דרכיו של הקדוש ברוך הוא. מה הוא חנון, אף אתה חנון. מה הוא רחום, אף אתה רחום. פירוש הדברים. תכף ניכנס לדוגמאות. המגמה הראשית של המצוות היא לבנות אדם ערכי, היא לבנות אדם מוסרי, היא לבנות אדם שרגיש. זאת המגמה הראשית של המצוות. וזאת המגמה שמנוגדת למה שיש בעבודה זרה, כי בעבודה זרה הרעיון של בוא, אם לא נדבר על עבודה זרה, בוא נדבר על האדון שיש לו עבד והוא רוצה שהעבד ישרת אותו, אז אותו לא מעניין טיבו של העבד, מה קורה עם העבד. אותו מעניין זה שכל צרכיו של האדון ימולו וכל רצונותיו של האדון ימולו, ואדרבה, ככל שהעבד יעשה עוד שיגונות ועוד זה, הכל כדי להתקרקס, מלשון הקרקס, לפני רבו ואדונו, עוד יותר טוב. לא כן עבודת השם. האדם נמצא במוקד עבודת השם, וחינוכו של האדם ובניית עולמו של האדם, ובניית עולם ערכיו של האדם. לכן כל מערכת המצוות נועדה להנחיל לאדם, לתת לאדם אותם יסודות, כן? אותם עקרונות של חמלה וחנינה, של, של מוסר ושל דרך ארץ ושל כבוד הזולת וכבוד הבריות, כבוד הבריות כולם. בואו נראה את הדוגמאות. הוא מתחיל קודם כל, כהן לוי ישראל, שימו לב אתם שהוא יורד מההיררכיה, מן ראש הפירמידה של המעמד האישי, ועד העבדים, ועד החיות והבהמות, הוא עובר דרך כולם. הכהן מצווה לקדשו, והלווים לשמחו, באותו מעשר שנותנים לו וכו'. הישראלי לחוננו בהונו. כן, זה מה שכתוב שם, פתוח, תפתח את ידך, לא וכו'. העובל ימכר לעבד. לא ימכרו ממכרת עבד. ואם בכל זאת נמכר באופנים שונים, אז יש ציווי של כי טוב לא ימח, לא תרדה בו בפרך. וכולנו מכירים את דברי חז"ל על הקונה עבד עברי כאילו קנה אדון לעצמו. והגר תושב, למרות שהוא כבר לא מישראל, כן? אבל עדיין יש מצווה להחיותו, כמו שכתוב בפרשת בהר. עבד כנעני שלא לביישו. כמו שאומר הרמב״ם בהלכות עבדים, הדברים המפורסמים של הרמב״ם, בסוף הלכות עבדים, מותר לעבוד בעבד כנעני בפרך, ואף על פי שהדין כך, מידת חסידות ודרכי חוכמה, שיהיה אדם רחמן ורודף צדק ולא יכביד גולו על עבדו ולא יצר לו ויחילהו וישקהו מכל מאכל ומכל משתה. חכמים הראשונים הנותנים לעבד מכל תבשיל ותבשיל שהיו אוכלים, ועד לרבה מקדימים מזון הבהמות העבדים לסעודת עצמם, כעיני עבדים אל אדוניהם, כעיני שפחה ליד גבירתה, וכן לא יבזהו ביד ולא בדברים, לעבדות מסרם הכתוב, לא לבושה. ולא ירבה עליו צעקה וכעס, אלא ידבר עמו מנחת וישמע טענותיו וכו'. ורחמם על כל מעשיו. אלה דברי הרמב״ם בסוף הלכות עבדים, אבל הם כמובן יונקים מדברי חז"ל. ואם כך, מה שאומר לנו כאן בעצם, אפילו כשיש עבד כנעני שאתה עובד בו בפרך, כן? אתה מעביד אותו, אבל עדיין אתה צריך לשמור על גבול של כבוד. הבהמה שלא לצער, לא לצערה, צער בעלי חיים. ואם נאכל את בשרה, יש, ומותר לאכול בשר בהמה, שימו לב את מה הוא אומר, לא נאכל בלי חמלה. רק באופנים שונים אשר ממעטים צערה, רק צער המוות. זאת אומרת, כיוון שכל בהמה בסופו של דבר תמות, כן? אזי מותר להרוג אותה, אבל איך הורגים אותה? באופן שהצער של הריגתה לא יהיה יותר מאשר הצער של המוות. הנחת היסוד שלו היא שבשחיטה אין לה יותר צער מאשר כשהיא מתה במוות טבעי.
אבל אם אדם ייקח איזה עבר מן החי, כמובן, זה אסור. למה? כי אז אתה מצייר אותה צער עודף. אבל צער המיטה הוא צער של, לפי הגדרתו, מקביל לצער המוות הטבעי. וכמובן, לא נדוש בחסימה, לא תחסום שור ודישו, שאומר לנו לא לענות כשהשור הולך ודש בתבועה, אם אתה חוסם לו את הפה והוא רואה את כל התבועה והוא לא יכול לאכול, זה לא טוב, אלא מותר לו לאכול בזמן הדישה. ושביתה לעבד ובהמה, למען ינוח שורך ועבדך ועמותך כמוך וכו'. ופיקוח נפש דוחה כל התורה. כל זה אומר, נועד להנחיל, לבסס אותם דברים של חמלה, חנינה וחסד רחב של הקדוש ברוך הוא. והוא ממשיך, לא גמרנו את זה. והכפילה התורה אזהרה להקריב קורבנות רק ממינים המצויים. ולא הטריח הקדוש ברוך הוא לצוד במדבר ולהסתכן על זה. פה יש מדרש בויקרא רבה. אומר המדרש בויקרא רבה, הלא עוד הכתיב, עמי מה עשיתי לך ומה הנתיך, ענה בי, פסוק במיכה. אמר רבי יהודה ברבי סימון, 10 מיני בהמות מסרתי לך, 3 ברשותך ו7 אינם ברשותך. הבהמות שמותר לאכול זה שור או כסף או עז, זה הפסוק שלנו, חזרנו אל הפסוקים שמהם בעצם יוצא המשך חוכמה. יש לנו, זה 3 מינים שמותר לאכול מן הבהמות הטהורות, שור או כסף או עז. יש עוד 7 מינים של חיות, אלה לא נמצאים בכל בית. אייל, צבי ויחמור ועקב ודישון ותאוב הזמן. לא מקריבים מכל 7 האלה. קורבנות מקריבים רק משור או כסף או עז. לא הטרחתי עליכם ולא אמרתי לכם להתייגע בערים להביא לפני קורבן מאלו שאינם ברשותך, אלא במה שברשותך, מן הגדל הלבוסך. הדא עוד הכתיב, שור או כסף או עז. אז זה דיוק אחד בפסוקים שלנו. דיוק אחד בפסוקים שלנו, שור או כסף או עז כי יוולד, רק אלה, מהם תביא קורבן, אל תתחיל להביא לקורבנות בכל מיני דברים רחוקים, כי אני לא רוצה להטריח עליך. וגם, שלא להקריב בעודו יונק בתוך 7 ימים תחת אמו, כי הוא חמל גם על נפש הבהמים. כאשר תמצא נשגבות חכמי הפילוסופים. ושלא לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד. וכבר התעוררו על זה בעלי המדרש ויקרא רבה, יודע צדיק נפש בהמתו, זה הקדוש ברוך הוא שכתב בתורתו שור או כסף או עז, ורחמי רשעים אכזר, זה המן הרשע שאמר להשמיד, להרוג ולאבד. אז אצל הגויים זה להשמיד, להרוג ולאבד. אצל הקדוש ברוך הוא זה שור או כסף או עז כי יוולד, וגם זה רק מן היום השמיני, לא לפגוע באותה תחילת זיקה שבין האם היולדת, האם הממליטה לבנה. כי אין להשם תועליות בזבח ולא חפץ בקורבן, רק עשיית חסד ולכת בדרכה. ולכן גם כשמקריבים קורבן, וכי תזבחו זבח תודה להשם, לרצונכם תזבחו. אני לא מצווה אתכם, זה הכל רצון שלכם. שיאמר רוצה אני. וישמרו בניי שלא להורות דבר אכזריות בזה, רק ושמרתם ממצוותיי ועשיתם אותם, ולא תחללו את שם קודשי, ששמו הטוב מורה על היותו מהווה ומחיה העולמים, ורוצה בקיומה, ואינו חפץ בהשחתת בריאותיו חלילה, לחלל שמו הטוב והקדוש. כאן הוא מתחיל לקשור את זה, למה? ולא לחללו את שם קודשי. כי המגמה של כל המצוות האלה שמוזכרות בפסוקים האלה, זה להגיד לנו שרצון השם הוא בהמלה, בחנינה, בחסד, וגם כשאתה כבר מקריב קורבן, זה חייב להיות רצונך, ורק מן ימינים המזומנים אצלך, ובאמצעות, וברחמים, לא בשבעת ימי העיניקה הראשונים, ולא אותו ואת בנו ביום אחד. כדי להדגיש שהקדוש ברוך הוא מהווה ומחיה את העולמות, ולא חס ושלום רוצה להחליט את העולם, העיקר שהוא יתקיים. כמו שכשמקריבים למולך, אז מה רוצים? כאילו רק המולך, רק העבודה זרה צריכה להתקיים,
הבריאות פחות חשוב, זאת אומרת, להרוג את הבנים בשביל עבודה זרה, אדרבה, זה מרכז העבודה. וכאן הוא מגיע לאיזושהי הסתייגות, כי פה בפסוקים שקראנו לפני כן, כן, לא כתוב רק ולא תחללו את שם קודשי, אלא כתוב גם הפן אחר, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ועל זה הוא אומר כאן במשפט הבא. אולם, לא תדמו כי אם יקרה שיגזרו עליכם לחלל מצוותיי ולבזות כבודי, כי גם אז תיקר נפשיכם, לא כן. ונקדשתי בתוך בני ישראל, שאתקדש, ותמסרו נפשכם על כבודי, שזה קידוש השם להבורא, שמצוותיו קבועים בנפשותם במסמרות, בא לנתק. שאם המצווה היה באכזריות, היה חלילה חילול השם, אבל כיוון שאין זה מסיבות המצווה, רק מרוע בן אדם הרוצה לבזות שמו הקדוש, אז מצווה לקדש שמו ולהעלות כעולה כליל על אש הדת, ולהאיר בזה את עיני ישראל הנשארים איך לעבוד לאדון כל היצורים. גם כאן הוא אומר בעצם כך, תראו, בעבודה זרה יש מצווה למסור את הנפש של עבודה זרה. מעביר בנו וביתו במורך. מתוך מגמת אכזריות, לא סתם, אלא לא, האדם, חייו אינם שווים כלום. העיקר זה עבודת המולך, העיקר זה עבודה זרה. ולכן אתה לוקח את חיי האדם ומבטל עליהם. בעבודת השם, העיקרון הוא הפוך. מהו העיקרון? אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ולא שיעמוד בהם. פיקוח נפש דוחה את כל המצוות. אבל זה בתנאים רגילים. אם במישהו, הוא באכזריותו, מבקש להעביר אותך על דעת, שאם אבל כיוון שאין זה מסיבות, מבחינת המצוות של עצמה, מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, הן מצוות של חמלה וחנינה ורחמים, והכל. ואדרבה, אם אדם בתוך כדי זה שהוא נדרש לקיים מצווה, הנסיבות, הטבעיות אבל, מסכנות אותו, וחי בהם ולא שימות בהם. אבל, כיוון שאין זה מסיבות המצווה, רק מרוע בני אדם הרוצה לבזות שלו הקדוש, אם בא בן אדם ואומר, אתם עובדים את השם, מדברים איתי על פילוסופיות גדולות וכו', והוא גוזר עליך גזרה. להעביר אותך על דעת, אומר, תעבור על דעת. כדי לבזות שמו הקדוש, אז אומר הקדוש ברוך הוא, מצווה לקדש שמו ולהעלות כעולה כליל על אש הדת. ולהאיר בזה את עיני ישראל הנשארים, איך לעבוד לאדון כל היצורים. אז הדגש אצלו, מתי אני אומר, שימו לב אתם, יש פה נקודה אחת שהיא, תכף נסביר איזה קושי מסוים שיש כאן, ונצא לדבר על זה גם, הוא לא כלול בתוך הדברים של משך חוכמה כאן, אבל נכלול את זה, אנחנו נוסיף אותו. אבל נאמר רק את הנקודה אחת. הוא מדבר כאן, על זה שיש שתי נסיבות שבהם קיום מצווה של הקדוש ברוך הוא מסכן את האדם. יש נסיבות טבעיות. כן? למשל, אם אדם צריך לשמור שבת, הוא חולה מסוכן. אז כאן הכלל הוא שבחי בהם לא שיעמוד בהם. בסדר? או משל נוסף יכול להיות, אני יודע מה, הוא אסור לו לאכול, אבל הוא חולה מסוכן, וצריך לתת לו חתיכת חזיר כדי
שהוא יתרפא. אז וחי בהם ולא שימות בהם. מותר לו לאכול חזיר. נכון? אבל מה קורה אם סכנת החיים שלו לא באה מן המציאות הטבעית, מן הטבע העולמי, אלא מכך שיש פה בני אדם רעים, רוע בני אדם ואכזריות של בני אדם. כשבאים ואומרים לך, אתה עובד את הקדוש ברוך הוא, והם אומרים, אנחנו רוצים להעביר אותך לדעת. מי זה הקדוש ברוך הוא? כביכול חס ושלום מתוך פגיעה בכבוד שמיים. אז אתם צריכים למסור את נשכם, כדי להגיד שזה שאנחנו עושים את המצוות כאלה, כאילו אנחנו, אני אשתמש בביטוי, זה שעם ישראל הוא עם חנון, לא בלי האכזריות הזאת, כן? זה לא בגלל שאנחנו לא מסורים לקדוש ברוך הוא, כפי שאתם חושבים. זה לא מתוך זלזול, אלא מתוך הידיעה של עבודת השם, היא ידיעה של רחמים ושל חסד. ואם אתם טועים ובאים וסלפים ואומרים, אתם כך מתוך זלזול, כביכול חס ושלום בקדוש ברוך הוא, אתם באים ואומרים לנו, רוצים להעביר אותנו לדעת, תדעו לכם, אנחנו מסוגלים למסור את הנפש של הקדוש ברוך הוא. אבל זה שאנחנו בדרך כלל לא עושים את זה, בגלל שעבודתנו את אדון כל היצורים, היא עבודה של חיים, היא עבודה של קיום, היא עבודה של חסד, היא עבודה של רחמים. זו הסיבה שבגללה אנחנו הולכים בתרחי העבודה שלכם. כך הוא מסביר את כל המהלך של הפסוקים האלה. שור חסד אוהז כי יוולד, שמונת ימים יהיה תחת עם אמו, שבעת ימים עם אמו, מיום השמיני והלאה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, וכי תזבחו זבח תודה לשם, לרצונכם תזבחו, את כל זה, ולא את החללות שם קודשי, כדי להדגיש שעבודת השם היא עבודה של חסד ורחמים. אבל אם צריך שלא יחשבו חנוניות, חנוניות רק בשביל הדבר הזה, אלא אם צריך, כן? אם יש מישהו שבא ורוצים לפגוע ורוצים כביכול לבזות את עבודת השם, אז חייב להיחלץ ולהגיד, עבודת השם היא עבודה קדושה, ואנחנו שלא תחשבו, לא חנוניות יש כאן. יש פה אידאה של עבודה, כן? ואם צריך, מוכנים גם למסור את הנפש. אם צריך, גם מוכנים למסור את הנפש. כאן אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת. אבל טוב, אני אוסיף אותה בחצי משפט רק כזה. כאן יוצא כביכול שמסירות נפש היא רק מול גורמים חיצוניים שבאים ומאיימים, כן? ואז יש דין של יעלה ויעבור כשהם רוצים להעביר על דעת. אבל יש גם מצבים של שלוש עבירות חמורות, שבהם מוסרים את הנפש, לא דווקא במצב של... אז פיקוח נפש, ביערי ולעבור שאני אומר למשל על גילוי עריות. גילוי עריות, אם זה נובע מזה שבא מישהו אומר לי, זה קשור לנקודה הזאת, אבל לפעמים יש מצבים שבהם יש, אני יודע מה, כמו אותה סוגיה בסנהדרין, שבה אדם תקף אותו יצרו וכו', ואם הוא לא יבוא על אותה אישה, אז הוא ימור. כן? או אדם שצריך כדי להתרפא, זקוק לזה משהו שקשור בהנאה מעבודה זרה, או הנאה מנפשות או דברים, בסיטואציות כאלה שזה לא מדובר כשיש גורם שבא ואומר לך, תהרוג את פלוני, אם לא אני ארוג אותך. שאז זה באמת מתקשר לעניינים האלה. אבל זה קשור כבר לשאלה יסודית יותר בכל הדברים האלה, שלא נוכל להאריך בזה כרגע, אבל שיש, אמנם קדושת החיים היא ערך חשוב ועליון, אבל יש גם בחיים, אם אדם יישאר בחיים, כן? על חשבון זה שהוא נאלץ להרוג אדם מסוים, כן? בנטילת נפש של אדם מסוים, לא בגלל שמישהו אילץ אותו, אלא בגלל שנסיבות החיים, בגלל שהוא מסתכן בדרך שלו להציל את עצמו, כן? על ידי שהוא הורג אדם אחר, כן? אז אין ערך לחיים כאלה. כשחייך עומדים מול חייך בך. וכו'.
אותו דבר עם עבודה זרה, ואותו דבר עם גילוי עריות. שזה עבירות שבהן לקדושת החיים, חיים שיהיו מתוך זילות כזאת בעריות, או מתוך זילות בנפשות, או מתוך זילות בעבודה זרה, לחיים כאלה אין ערך. ויש, פעם כתבתי על הנקודה הזאת, אבל בהזדמנות אולי, אם תזכיר לי בשבוע הבא, אולי נגיד כמה מילים בפתיחת, בפתיחה נדבר משהו על זה, עם דיוק בתוך הפסוקים, דיוק נחמד בתוך הפסוקים. טוב, עד כאן.